גם פה. רגע, ואת הידיים לא ניקית על הדן, את הידיים. רגע, הידיים שלה לא נקיות, דן. דניאל, תנקה לה את הידיים. אבל לפה, לפה, אני רוצה לראות אתכם פה. ליד השולחן, קרן. תנקה לה, דניאל, תנקה לה. יופי. יפה מאוד, אתה עוזר לקרן. דן, אתה יכול לעזור לקרן גם? מה? אתה יכול לעזור לקרן גם? הידיים שלה נראה לי ידיים מלוכלכות. לפה, לפה, בוא לפה, דן. קרן, תסתובבי אליי. תסתובבי. קרן, תגידי תודה. תודה. יופי.